הצל שלי ואני. שאלתי את אבא, מה זה הדבר הזה שלפעמים אני נראה בו שמן ולפעמים רזה? אבא חייך ואמר לי שזה הצל שלי. מאז אני מנסה לתפוס את הצל. איך שוב פעם ברח? ואיך זה שדווקא יהב עליו דרך? למה הצל ארוך ולפעמים הוא מתקצר? שמתי לב שבחושך אין צל. לא כיף. מה עושים כדי לתפוס צל? צריך כלים והזדמנות לנצל.